האצטדיון העירוני בחיפה, 8,000 צופים, משטח דשא נדיר באיכותו, מתאים לתחרויות גולף, מכבי בירוק תוקפת מימין לשמאל. הכדור עכשיו אצל איתן אהרוני, מוצא היטב את רוני רוזנטל, 1-0 למכבי חיפה. בהילוך החוזר אנחנו יכולים לראות את השגיאה של אילוז, בלם הפועל באר שבע שלא חיסה היטב את רוני רוזנטל. למריו זוכוביצקי לא היה כל סיכוי מול רוזנטל ההחלטי, 1-0 לחיפה. עכשיו זי ארבלי בתוך הרחבה והוא מוכשל על ידי אלי אוזן, מספר 15. אוזן מנענע אותו אנה ואנה, השופט לא היה לא הגיב. אנחנו עוברים לאירוע נוסף, כדור קרן למכבי חיפה שכאמור תקפה מן הדקה הראשונה. שליטה מוחלטת של החיפנים בשדה ורפי אוסמו בעוצמה נוגח, 2-0 לחיפה לאחר כדור הקרן המדוד של ציון מריל. בהילוך החוזר אנחנו יכולים לראות שבלמי באר שבע אינם בנמצא, רפי אוסמו שם, 2-0. אחת ההתקפות הבודדות של באר שבע, הנגיחה של אוחנה, יובל אוחנה, אבירן לא מתקשה לקלוט את הנגיחה הזו. ועכשיו שימו לב כיצד ומאין באה התקפה הבאה והשער היפה הבא של מכבי חיפה, ברוך ממן. המהלך הזה התחיל אצל אבירן, עכשיו זי ארמלי. אבו קראט שולח את ארמלי, ראו מה עושה החיפני. בקור רוח הוא מנצל את השגיאה של מריו זוכוביצקי, כובש שער יפה, 3-0 למכבי חיפה. איכות הדשא התאימה היום לאיכות המשחק של מכבי חיפה. אנחנו מיד בהילוך חוזר עם הפריצה היפה של זי ארמלי לאחר המסירה של אבו קראט. זוכוביצקי לא האמין אולי שארמלי יבעט מן המצב הזה לשער. ארמלי מספיק מתוחכם כדי להחדיר את הכדור הזה באלגנטיות פנימה, 3-0. עכשיו שגיאה של אילוז מבאר שבע, ארמלי בנחת, בקלילות, באלגנטיות, משחק גדול היום של זי ארמלי, בעצם משחק גדול של כל שחקני מכבי חיפה. אנחנו בתוצאה 4-0, הנה השגיאה של אילוז, ארמלי בקלילות, עובר את דודי, עכשיו שולח את זוכוביצקי ואת הכדור פנימה, 4-0. מנגד, מסתבר שגם ניסיונות ההפקעה של הפועל באר שבע לא עמדו מול יכולת גבוהה מאוד של אבי רן, שוער הנבחרת הלאומית, המצוי בכושר מעולה. ניסיון התקפה נוסף של הבאר שבעים, לזכותם יאמר שגם כשהתוצאה 0-4 הם ניסו לעשות משהו, עכשיו הבוגזיר במצב אידיאלי. אבירן בקור רוח יוצא וקוטע התקפה נוספת של הפועל באר שבע. אנחנו נראה מיד בהילוך חוזר את כושרו המעולה של אבירן לקראת סוף העונה. נחום סטלמך מאמנה של הפועל באר שבע, ואנחנו עוברים עכשיו למחצית השנייה. השער היפה כל כך של רוני רוזנטל נפסל בטענת נבדל, ואנחנו נבדוק בהילוך איתי פעם נוספת האם צדק השופט לא היה. הנה ברגע הבעיטה רוני רוזנטל אינו נמצא במצב נבדל. לנו אין ספק, שער חוקי של רוני רוזנטל, השופט לא היה פסק אחרת.
עכשיו אפרים דודי במבצע יחיד, יפך שלעצמו, עובר יפה מאוד את שחקני חיפה בדרך לחיבוש שער הכבוד של הפועל באר שבע היום בחיפה. אפרים דודי בהחלט שווה צפייה נוספת במהלכיו המתוכננים האלגנטיים של אפרים דודי, והביתה המסיימת עכשיו 4-1. אנחנו מתקרבים לסיום המשחק. אוזן מאבד את הכדור לזי ארמלי, וארמלי רואה את ממן פנוי בצד שמאל. ממן כמו מהנדס לסלקטר, סלקטר כובש 5-1. אנחנו מיד בהילוך חוזר נוכל לראות איך אלי אוזן מאבד את הכדור. סלקטר בנגיחה משונה מעט, זוכוביצקי בזינוק משונה מעט יותר. 5-1, שערם ה-39 העונה של החיפאים, נכון לערב יותר מכל קבוצה אחרת בליגה הלאומית. ולסיום להנעתכם שוב במקבץ אחד, חמשת השערים של מכבי, שערים שהעלו את הקבוצה למקום הראשון בטבלה.